שלום לכולם וברוכים הבאים לאולפן של פירורי לחם. היום אנחנו נלמד איך לחרב את גוגל לגמרי, לשנות לו הכל, וגם נלמד איך לשנות את הרקע כמו שיש לנו כאן בדף הבית של גוגל. בואו נראה לכם איך משנים את המילה ישראל שכתובה לנו כאן מתחת למילה גוגל באנגלית. דבר ראשון, צריך לעשות פעולה פשוטה, מקש ימני ועל האפשרות האחרונה שלנו. עכשיו זה יפתח לנו משהו בצד שיש בו המון קשקושים באנגלית. אנחנו נצטרך לחפש רק את המילה ישראל. בואו נחפש. הנה, מצאנו אותה. נלחץ על הכפתור מחיקה, מחקנו ואנחנו יכולים לכתוב כאן מה שאנחנו רוצים. פירורי. כשאתם לוחצים על המקש השמאלית תלחצו פעמיים. כשאתם מוצאים את המילה, נגיד ישראל, אתם מצאתם את המילה ישראל, תלחצו פעמיים על המקש השמאלי. עכשיו, כאשר כתבנו את המילה, חייבים ללחוץ Enter כדי שזה יעבוד לנו. והנה כבר כתוב לנו כאן פירורי לחם טבעי, רק שהטבעי כאן, אבל זה לא משנה לנו עכשיו. איך משנים את החפש בגוגל או הזן כתובת אתר? אותו דבר בדיוק. אפשרות אחרונה, אבל עכשיו המשפט יהיה קצת ארוך, אז יהיה לנו קצת קשה למצוא אותו. בואו נחפש, נלך פה למעלה. הנה, אתם כתובת אתר. הנה, איתי מצא לנו. נמחק את זה הכל ונכתוב תירשמו לערוץ אוי שיט תירשמו לערוץ סבבי בובי ובאמת תירשמו לערוץ שלנו, זה מאוד יעזור לערוץ להתפתח ולגדול, ותודה רבה. מה שהוא אמר. ואם אתם רוצים גם לשנות את התמונה של גוגל, כאילו את המילה גוגל באנגלית הזאתי, אתם פשוט לוחצים על האפשרות האחרונה. אין לי זמן להראות איך משנים את זה, אז אתם פשוט לוקחים מגוגל תמונה, עושים מעתק כתובת תמונה. אבל אם אתם כל כך רוצים שאנחנו... רק רגע איתי. ואנחנו נמחוק את הכתובת של התמונה הזאת ונעתיק את הכתובת הרגילה. אם אתם כל כך רוצים שאני אלמד אתכם... אוי, זה הרס לי כאן משהו כי עכשיו אין את התמונה. זה נעלם. לא משנה. שכחתי להגיד משהו חשוב, שאחרי 10 דקות כל מה ששיניתם כאן נעלם. עכשיו, איך אני משנה את זה שאני רק שם את העכבר וזה כותב לי כאן גוגל? אותו דבר, אפשרות אחרונה, ומחפש את המילה גוגל, לא את הכתובת גוגל, המילה גוגל. וזה כאן, מה נכתוב? לחם. איך יכולתי שלא להגיד לחם? אוי, זה שינה את זה כאן. לא משנה, אתם יודעים כבר איך לשנות. אתם יכולים ממש לשנות, לחרב את גוגל, לעבוד על חברים שלכם, זה ממש יעזור לכם. וכתבו לנו בתגובות איך אתם חירבתם את גוגל ואיך שיניתם אותו ואיך עבדתם על החברים שלכם. אני מאוד אשמח לשמוע. עכשיו איתי יראה לכם איך לשנות את הרקע של הגוגל. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן את הצבעים האלה. עכשיו יראו לכם איך לשנות. עכשיו, אם אתם כל כך רוצים שאנחנו באמת נלמד אתכם קצת יותר על איך לשנות תמונה של הגוגל, אז כתבו לנו בתגובות ואנחנו נעלה סרטון של איך לשנות תמונה של גוגל. עכשיו אני אראה לכם איך אני אעשה את גוגל. זה מחשב שהוא, אפשר להגיד אנגלי, אז כאילו השלוש נקודות נמצאות פה. במחשב שכמעט הכל כתוב בו בעברית כזה, אתם יודעים? אז השלוש נקודות יהיו כאן. אני נלחץ פה, ואז אני נלחץ כאן, שזה אומר הגדרות בעברית. תיכנסו להגדרות, אחר כך תיכנסו לעיצוב, שזה זה. וכאן יש לנו את כל העיצובים, יש לנו מלא, אבל מלא עיצובים. אתה יודע מה? אני אבחר. אתה תבחר. בוא נבחר את הדבר הכי מפגר שיכול להיות בתמונות. בוא נראה. סתם לא, זה לא כזה מפגר, אבל יאללה. יש כאן עוד המון. דווקא נראה יפה. עכשיו אנחנו נלחץ על המברשת. נלחץ כאן. ועכשיו, אם ישעמם לכם לחכות, אז אנחנו פשוט נעשה ככה. וחזרנו לכם. עכשיו אנחנו עם הרקע החדש ששינינו. עכשיו אתם גם יודעים איך להחליף את המילה שכתובה בגוגל. ואיך לעצב את גוגל.
יפה מאוד. אז תודה רבה שצפיתם, כתבו לנו בתגובות את מה שאתם עשיתם או עבדתם או כל דבר שעשיתם לפי הסרטון שלנו. נשמח לדעת. בדיוק. אז